and we're united in our understanding of the urgency and seriousness of the threat Russia is making to global peace and stability. Yesterday, the world heard clearly the full extent of Vladimir Putin's twisted rewrite of history, going back more than a century, as he waxed eloquently, noting that, well, I'm not going to go into it, but nothing in Putin's lengthy remarks indicate any interest in pursuing real dialogue on European security in the year 2022. He directly attacked Ukraine's right to exist. He indirectly threatened territory formerly held by Russia, including nations that today are thriving democracies and members of NATO. He explicitly threatened war unless his extreme demands were met. And there is no question that Russia is the aggressor. So we're clear-eyed about the challenges we're facing. Nonetheless, there is still time to avert the worst-case scenario that will bring untold suffering to millions of people if they move as suggested. The United States and our allies and partners remain open to diplomacy, if it is serious. When all is said and done, we're going to judge Russia by its actions, not its words. And whatever Russia does next, we're ready to respond with unity, clarity, and conviction. We'll probably have more to say about this as it moves on. I'm hoping diplomacy is still available. Thank you all very much. שלום לכם, עם ישראל, מדבר הרב יוסף וקסמן. באתי לדבר על הנושא הבוער שכל הרבנים מדברים עליו, אם זה על הנושא של המלחמה בין רוסיה לאוקראינה, שהרב גרוסמן מדבר עליו, שנביא דבריו עוד מעט, והרב גוטליב, הרב מנשה אמון, נביא את דבריהם עוד מעט, שמביאים את דברי הגאון מווילנה, שברגע שרוסיה תפלוש לאוקראינה, ועצם זה שהיא תעמיד חיילים מסביב לאוקראינה, וכבר עכשיו אנחנו נראה עוד מעט שהם העמידו 190 אלף חיילים מסביב לאוקראינה, אז הגאון מווילנה אומר, כשיקרה כזה מצב, תלבישו בגדי שבת, תהיו מוכנים לגאולה. עכשיו, כשהגאון מווילנה אומר תלבישו בגדי שבת, הוא לא מתכוון תלבישו אפילו חליפה ב-5,000 שקל או בגד של אישה של ב-20,000 שקל, זה לא משנה מה. הוא מדבר שגם הגברים וגם הנשים יתלבשו במצוות, תהיו מוכנים. אנחנו בסופר סרטון נביא 20 מצוות ששייכות גם לגברים וגם לנשים, בחסד השם, שסיכמתי מתוך ספר החינוך, התלמיד של הרמב״ם, הכל על פי הרמב״ם, 20 מצוות בסיסיות, כדי באמת שהמשיח שקרוב ממש להגיע, עניין של שבועות, אולי כבר בניסן הזה אנחנו נזכה, אז אני סיכמתי 20 מצוות, ממש סרטון קצר, גם לגברים, גם לנשים, שבאמת להתלבש במצוות האלה, כדי שנוכל לקבל את המשיח, ושהמשיח יעריץ אותנו. להיות לבושים, להגיע מוכנים. זה נקרא מה שהגאון מווילנה אמר, שרוסיה תבוא לאוקראינה, תפלוש לאוקראינה, אז תלבישו בגדי שבת. תלבישו בגדים של מצוות, ותהיו מוכנים. וזה, בהמשך הסרטון, אנחנו נביא 20 מצוות להתלבש בהם של על פי ספר החינוך, הכל מצוות מדאורייתא, מצוות בסיסיות, וככה באמת רק ככה אפשר לקבל את המשיח, על ידי שאנחנו נהיה לבושים שהמשיח יעריץ אותנו, יכבד אותנו, ושלא נבוא למשיח כמו לא לבושים. זאת אומרת, הגאון מווילנה אומר, תבואו לבושים, תביאו בגדים, שהמשיח לא יתפוס אותנו ערומים ממצוות ונהיה מלאים בושה חס ושלום. אז זה מה שהגאון מווילנה אומר, שרוסיה תפלוש לאוקראינה, תתלבשו במצוות, תשימו בגדי שבת. עכשיו, יש פה משהו שמאוד מאוד חשוב לדבר עליו.
כל הנבואות מהגאון מווילנה, מעוד רבנים, מהדמורים, שאנחנו נביא אותם בהמשך, אמרנו, מהרב גרוסמן, מהרב גוטליב, מהרב מנשה אמון, שהתנבאו שכשרוסיה תפלוש לאוקראינה, באמת להתכונן לגאולה, אז אנחנו רוצים לשאול שאלה כזאת. בתשע שנים האחרונות היו הרבה סכסוכים בין רוסיה לאוקראינה. וגם עכשיו שרוסיה מעמידה 190 אלף חיילים מסביב לאוקראינה. מי אמר שעכשיו מתקיימים דברי הגאון מווילנה? קורה איזשהו מלחמה בין רוסיה לאוקראינה? קורה איזשהו משהו? מי אמר שזה עכשיו הזמן של המשיח? יכול להיות שעכשיו קורה משהו, וזו שאלה מאוד קשה. ועוד 20 שנה יקרה עוד פעם את אותו דבר, מה שהגאון מווילנה והרבנים והאדמו"רים אמרו, ואז יבוא המשיח. מי אמר שזה עכשיו? מי אמר שעכשיו זה מה שקורה? על זה אנחנו רוצים לדבר בחסד השם. אז תקשיבו, מה שקרה לי איתי לפני חודשיים וחצי, אגב, אני לא ידעתי על דברי הגאון מווילנה, רק ממש ביום חמישי האחרון, ה-17/2/2022. עכשיו ככה, אני לפני חודשיים וחצי, זה דברים שיוכיחו לכם שבאמת מה שקורה עכשיו בין רוסיה לאוקראינה וההתערבות של ארצות הברית בעניין, זה באמת זמן שביאת המשיח בחסד השם. ככה, אני לפני חודשיים וחצי, אני כבר 11 שנים מניח תפילין, קורא את כל פרשת קריאת שמע, שמע ישראל, אדוני אלינו, אדוני אחד, ופרשת ואהבת את השם אלוקיך, את כל פרשת קריאת שמע, והיה אם שמוע תשמעו מצוותיי. עכשיו, לפני חודשיים וחצי, קרה לי סיפור ממש מרגש, מזעזע, סיפור. תקשיבו לסיפור. אני, באותו יום, אני קמתי מאוחר, התפללתי בבית, התחלתי לקרוא קריאת שמע. אני יודע את קריאת שמע בעל פה. 11 שנה אני מניח תפילין. אני מתחיל לקרוא קריאת שמע, ואהבת את השם אלוקיך והכל. אני מגיע לבחרה אף השם בכם, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. עכשיו, ההמשך הוא, והאדמה לא תיתן את יבולה. אז אני מתחיל פעם ראשונה, בחרה אף השם ועצר, ואחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. ואני מנסה להמשיך, ואני חוזר עוד פעם, בחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. פעם שנייה, אחרי זה פעם שלישית, בחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. אני נעצר לרגע, אני אומר, מה קורה פה? בחיים לא קרה לי כזה דבר. ואני יודע הכל בעל פה, את כל הקריאת שמע, ואני מנסה להמשיך ואדמה תיתן לי. ופתאום, ממש נכנסתי לתוך הפה, כמו מלאך שמכניס לי לתוך הפה, עוד פעם, פעם רביעית וחמישית, וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. ורק אז המשכתי ואדמה לא תיתן לי תיבולה. ואת כל עד סוף קריאת שמע. מיד שסיימתי את קריאת שמע, אני פותח את... אני יודע, למדתי נביא ישעיה, שם כתוב על הנבואות. אמרתי, אם השם, אם הקדוש ברוך הוא, חמש פעמים אומר לי, וחרה אף השם בכם, אמרתי, קודם כל, אולי זה חרון אף, על עם ישראל. מה השם רוצה ממני? מיד, מיד. מדובר ב-10-15 שניות, אחרי שאני מניח תפילין. מיד אבל, אני פותח את ישעיה. קודם כל, אני פותח בישעיה פרק א', שכתוב שהקדוש ברוך הוא, מדבר על עם ישראל, ידיכם עלו דם והכל, לא כתוב חרון אף. פרק נ"ט בישעיה כתוב ותהי האמת נהדרת וירא השם כי אין איש וירא בעיני השם. זה עשה רע בעיני השם, לא כתוב חרון אף. טוב, אני רואה שאין תשובה למה שקרה פה, למה שנתקעתי חמש פעמים בחרה אף השם בכם. אני אומר לקדוש ברוך הוא באותו שנייה, קדוש ברוך הוא, אתה עכשיו אמרת לי חמש פעמים וחרה אף השם בכם, הכנסת לי את זה לתוך הפה, אתה רוצה להגיד לי פה משהו. עכשיו, איפה שאני פותח את נביא ישעיה, זה שם המקום שהתשובה. עכשיו זה תנ"ך שלם. איפה שנפתח לי, שם התשובה.
אחרי 15 שניות מאז שאני מסיים את קריאת שמע, נפתח לי בישעיה פרק למד, בפסוק כפוו, פרק למד פסוק כפוו, שם כתוב, והיה אור הלבנה כאור החמה, זה על הגאולה, ואור החמה יהיה כשבעתיים כאור שבעת הימים ביום חבוש השם את שבר עמו, בגאולה, ומחץ מכתו הרפה. הנה שם השם בא ממרחק, בוער אפו, וכובד מסעה, שפתיו מלאו זעם, ולשונו כאש אוכלת, ורוחו כנחל שוטף עד צוואר יחצה לענפה גויים. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא ממש, יש לו חרון נף על הגויים, לענפה גויים כמו נפה, לנפות איזה גויים מגיע להם להרג ואיזה גויים לא, כמו מלשון נפה, בנפת שר, ורסן מטה על לחיי עמים, שעמל במסדור, הכוונה היא לתת מכה על הלחי של העמים. ואז יבוא הגאולה מיד אחרי זה, השיר יהיה לכם כדי להתקדש חג ושמחת לבב, כהולך בחליל לבוא בהר השם אל צור ישראל. שמיד אחרי שהשם יכה בגויים, אז יהיה כמו חג כל הגאולה. ואנחנו נהיה שמחים כמו אחד שמחלל בחליל והוא מבסוט. עכשיו תקשיבו את הפסוק הזה. פרק למד, פסוק למד. פה מיד קיבלתי את התשובה תוך 15 שניות. תוך 15 שניות מאז שאני מסיים את קריאת שמע. אחרי שביקשתי מהקדוש ברוך הוא שיפתח לי במקום. וישמיע השם את עוד קולו, ונחת זרועו יראה בזעף אף, ולהב אש אוכלה, נפץ וזרם ואבן ברד. כתוב פה שהקדוש ברוך הוא ישמיע את עוד קולו, ונחת זרועו יראה בזעף אף, ולהב אש אוכלה, נפץ וזרם ואבן ברד. הכל מדובר על הגויים, כמו שכתוב קודם, שהקדוש ברוך הוא יהרוג את כל הגויים, לא את כולם, את הגויים שמגיע להם למה שהם עשו לעם ישראל, באש אוכלה ונפץ וזרם ואבן ברד. ובהמשך, ממש בפרק למד פסוק A, כתוב שכציפורים עפות כן יגן השם צבקות על ירושלים, גנון ויציב פסוח וימליט. קודם כל, כשאנשים מגדירים את רוסיה ואוקראינה כגוג ומגוג, לא צריך לפחד מזה, כי כתוב מפורש בנביא ישעיה, פרק למד, שהכל מדובר על זה שהגויים הקדישו את השאה על השנאה שלהם על עם ישראל, על כל האינקוויזיציה והשואה ועל כל המאורעות שקרו למשך כל השנים. הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא כבר רוצה להחזיר להם, למי שלחלקם, להרוג אותם ולהוריד אליהם ברד ואש וגופרית. אבל עם ישראל, כתוב מפורש, כציפורים עפות כן יגן השם צבקות על ירושלים, על כל עם ישראל. וכל עם ישראל יגאלו, כולל כל תל אביב, כתוב ועמך כולם צדיקים. וגם זה כל תל אביב יגאלו, כי אור החיים הקדוש מסביר, שמה שיש בתל אביב שער הנון של הטומאה, זה כי עם ישראל, זה אור החיים ידוע, עם ישראל במצרים ירדו לממתת שערי טומאה. ואחרי זה במתן תורה הם קיבלו ממתת שערי קדושה. כי זה לעומת זה ברא אלוקים. אבל עכשיו לפני הגאולה, חייבים עם ישראל לרדת לנון שערי טומאה, שזה מה שקורה היום בתל אביב, בעוד מקומות בארץ, באילת. הם חייבים, זה נשמות קדושות, אבל הם מוציאים את הניצוצות מתוך שער הנון של הטומאה, על ידי אמונה, על ידי איזשהו חסד. יש להם, אפילו שהם בתוך שער הנון של הטומאה, תמיד יש להם ניצוצות שהם מוציאים של קדושה. בתוך שער הנון, כדי שנזכה לשער הנון של הקדושה של התגלות המשיח. כמובן מדובר על משיח בן יוסף קודם, כמו שמובר ביחזקאל, שהמלבי מסביר, יש קודם כל משיח בן יוסף, אחרי זה משיח בן דוד. עכשיו, לכן, וכתוב, ועמך כולם צדיקים, כל עם ישראל יגאלו, אין מישהו אחד שלא יגאל. כי זה כתוב גם בנביא ישעיה, פרק נ"ט, שהקדוש ברוך הוא יביא את הגויים, יבוא כנער צר, מי שצר את עם ישראל, ובא לציון גואל, ולשווה פשע ביעקב. שכל עם ישראל יעשו תשובה, ועמל במסביר, מהעירה מהגויים, וגם מזה שיראו איך שהקדוש ברוך הוא הורג את הגויים, זה יחזיר את כל עם ישראל בתשובה. כי אין ישראל נגלים אליה בתשובה.
עכשיו, איפה התשובה לבחרה אף השם, על מה זה הולך בחרה אף השם, שהשם הראה לי 5 פעמים? אז הנה, אז אמרנו בפרק למד, בפרק למד, בפסוק למד, והשמיע השם את עוד קולו ונחת זרוע ירא בזעף אף. זעף זה חרון, מילה נרדפת לחרון זה זעף. כתוב מפורש שהשם ירא על הגויים, והשמיע השם, היה צריך להיות כתוב אלוקים מדת הדין, כתוב השם. זאת אומרת, כתוב ונחת זרוע ירא בזעף אף השם, וחרה אף השם, זעף אף השם, מילה במילה. זאת אומרת, שחזרתי על עצמי 5 פעמים, השם הכניס לי לתוך הפה, וחרה אף השם, וביקשתי מהשם שיפתח לי מה הכוונה, על מי אחרון, השם פתח לי את אותם מילים, בזעף אף השם, בחרון אף השם, על הגויים כבר יש חרון אף, עכשיו תקראו לזה רוח הקודש, תקראו לזה איך שאתם רוצים. לכן אנחנו יודעים בבירור שמה שקורה עכשיו בין רוסיה לאוקראינה ודברי הגאון מווילנה להלביש בגדי שבת, זה אני קיבלתי מהקדוש ברוך הוא בחסד השם. כמובן שעברתי הרבה איסורים וקיבלתי אותם באהבה כדי לזכות להתעסק בקדושה, באמונה וביטחון ואהבת השם ועירת שמיים, עירת הרוממות וללכת בדרכי השם. השם זיכה אותי שהשם פשוט דיבר איתי 5 פעמים וחרה אף השם בכם, וביקשתי מהשם, השם תראה לי מה אתה מתכוון, על מי יש לך חרון אף. השם הראה לי ישעיה פרק למד, פסוק למד, והשמיע השם את עוד קולו ונחת זרועו ירא בזעף אף ולהבש על הגויים, לנפץ וזרם ואבן ברד. כתוב מפורש את המילים של חרה אף השם, בזעף אף השם וחרה אף השם, זעף זה חרון, אותו מילים, וחרה אף השם וזעף אף השם. אני הייתי בהלם, אני לא ידעתי, אז אני ידעתי לפני 2.5 חודשים שיש חרון אף על הגויים, אבל לא ידעתי על דברי הגאון מווילנה, זה ידעתי ביום חמישי האחרון, ב-17.2.2022, פתאום אני רואה בחדשות, בכל, ברשתות באינטרנט, ואני רואה שדברי הגאון מווילנה, אני לא ידעתי מזה. ובאמת לפני 2 חודשים התחיל כבר הסכסוך בין רוסיה לאוקראינה. אז שתדעו שכל מה שהגאון מווילנה אומר, וכל מה שהרב גרוסמן מביא בשם אדמור לגבי המלחמה בין ארצות הברית לרוסיה, וכבר ארצות הברית שלחה כוחות עכשיו, גם את זה נראה, הם שלחו כוחות לאזור אוקראינה. יש סכסוך עכשיו בין ארצות הברית לרוסיה, כמו שהרב גרוסמן מסביר, והרב של מגדל העמק, ומה שהרב גוטליב מביא, ומה שהרב מנשה אמון מביא. אז כל הדברים האלה של מהגאון מווילנה ומהאדמו"רים ורבנים, כל הנבואות, זה עכשיו. עכשיו הגאולה הבאה. מה שנשאר לנו זה להתלבש, כמו שהגאון מווילנה אומר, להתלבש בבגדי שבת. להתלבש ב-20 מצוות קיומיות מידיות כל הזמן, לעשות תשובה. אין עוד זמן. זהו, המשיח מגיע, צריכים להיות מוכנים. צריכים לעשות תשובה על כל מה שעשינו, אפילו ערעור תשובה. חייבים להיות מוכנים לגאולה. אז אני גם, יש שיר שבחסד השם עשיתי, נשים לכם את זה גם בסרטון, בעברית, ספרדית ואנגלית, לא שאני דובר את כל השפות, אשתי דוברת ספרדית ומישהו, שכן שלי תרגם לי לאנגלית, שיר על הגאולה, על שהמלך רוצה לבוא להופיע בעולם, שיר מחזק ממש, המלך רוצה לבוא להופיע, זה גם נוסיף לכם בסוף הסרטון, פשוט להתכונן למלך. ואיך מתכוננים? רק עם 20 עם המצוות האלה, בין גברים, בין נשים, לעשות תשובה, תהיו מוכנים. תהיו, איך הגאון מווילנה אומר? תלבישו בגדי שבת. שלא תבואו ערומים לפני המשיח, והמשיח יסתכל עליכם, איפה אתם? לא ראיתם את הקורונה? לא ראיתם את מלחמה בין רוסיה לאוקראינה? מה אתם ככה, שהמשיח יעריץ אתכם? ואני אומר לכם, כל אחד ש...
יצפה בסרטון של ה-20 מצוות, וינסה להתחיל לקיים אותם, ויעשה תשובה כמו שצריך, שם הסבר על הכל, המשיח יעריץ אותו, הוא יהיה קרוב, בין גברים ונשים הוא יהיה קרוב מסביב למשיח, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא דורש, פשוט תקיימו את המצוות, זה הכל. אז אנחנו נפגש בגאולה ממש בקרוב, כל הדברים של הגאון מווילנה, ושל כל האדמו"רים והרבנים, זה מדובר על עכשיו, הפלישה לרוסיה, לאוקראינה, מה שארצות הברית עכשיו מתערבת נגד, יש עימות ארצות הברית ורוסיה, שארצות הברית כבר שלחו כוחות מסביב לאוקראינה כדי להילחם ברוסיה, זה מדובר על עכשיו, זה לא משהו שיקרה בעוד 20 שנה, זה מדובר על עכשיו. אני קיבלתי את זה, וחרף השם בכם, וחרף השם זה חרון אף על הגויים, יש חרון אף על הגויים. עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה להניש את הגויים. עם ישראל ינצל, כציפורים עפות, כן יגן השם צבקות על ירושלים. ועל הגויים, אמרנו, וישמיע השם את עוד קולו ונחת זרוע ירא בזעפה ולהב אש, אוכלה ונפץ וזרם ואבן ברד. פסוק קודם כתוב, ישעיה פרק למד, פסוק למד, כתוב שהכל מדובר על הגויים, ורוחו כנחל שוטף הצוואר יחצה להנפה גויים, לנפות איזה גויים מגיע אליהם עונש ולא. ורסן מטה על לחיי ימים, על הגויים. הכל זה חרון אף על הגויים, והשם אמר לי, נתקל, השם הכניס לי בפה, וחרה אף השם. על מי החרון אף? בזף אף השם על הגויים. אותו מילים, ממש. וביקשתי מהקדוש ברוך הוא, תראה לי על מה מדובר, תוך 10 שניות. עכשיו, מה שקרה לי, אם וחרה אף השם בכם, אני נשבע לכם לצורך, נשבע לכם שזה מה שקרה לי. אני נשבע בשבועה חמורה לצורך, אסור להישבע על כל דבר, אני נשבע בשבועה חמורה שזה מה שקרה לי לפני 2.5 בערך, שנתקע לי 5 פעמים וחרה אף השם בכם, ומיד 15 שניות אחרי זה קיבלתי תשובה מהקדוש ברוך הוא, ביקשתי לו, איפה שיפתח בישעיה, זה מה שאתה רוצה להגיד, וזה מה שהשם הראה לי. בזעף אף השם, וחרה אף השם על הגויים. ניפגש בגאולה בקרוב, עם ישראל, תהיו שמחים, לא לפחד מגוג ומגוג, לעשות את התשובה. גוג ומגוג זה נקמה בגויים, זה תלמדו קצת נביאים. הכל כתוב ביחזקאל, גוג ומגוג זה לא מלחמה עלינו, זה מלחמה על הגויים. זה נקמה בגויים, זה כתוב בכל הנביאים, בישעיה, ביחזקאל, בהכל. זה לא מלחמה על עם ישראל, עם ישראל כולו ינצל, עם ישראל כולו יגאל, אבל, ועמך כולם צדיקים, לכולם יהיה חלק לעולם הבא, אבל השאלה, איך בן אדם מגיע לגאולה, איך הוא יקבל את המשיח, האם הוא יקבל את המשיח בבושה, השאלה איזה חלק יהיה לו בעולם הבא, אחרי שהמשיח אבל לא יהיה בחירה, תנצלו את הזמן, שבוע, ממש, שבועיים שלוש, אולי כבר בניסן זה אנחנו נגלים, חודש, תנצלו את הזמן הזה שנשאר, ותבואו מוכנים לקבלת פני המשיח, ולקנות לכם לנפש הנצחית, חלק לעולם הבא, שזה הנפש הנצחית, שזה תחיל בעוד 200 שנה, זה עוד עניין מפני עצמו, שתקנו לכם חלק לעולם הבא גדול, אין עוד הזדמנויות, אחרי שהמשיח מגיע כבר לא יהיה בחירה, כמו שכתוב ביחזקאל, השם ייתן רוח הקודש לכולם, כבר לא יהיה בחירה, עכשיו זה הבחירה, איך לבוא מוכנים למשיח, ואיך לבוא לעולם הבא, איזה חלק לבנות. אז אנחנו נפגש בגאולה בשמחה, תהיו שמחים, תהיו רגועים, אין מה לפחד, זה רק צריך פשוט חודש אדר להיות שמחים. להיות שמחים עכשיו שהקדוש ברוך הוא הולך עכשיו לעשות נקמה בגויים שעשו צר לעם ישראל, ו... כמו שכתוב, בישעיה פרק למד, פסוק A, כציפורים עפות כן יגן השם צבקות על ירושלים. על עם ישראל הקדוש ברוך הוא יגן, אף אחד לא יפגע. וכולם יגאלו, ועמך כולם צדיקים. ישעיה פרק נ"ט. לא להיבהל ממלחמה, זה לא מלחמה עלינו, זה מלחמה בשביל הגויים. אנחנו ננצל. העניין הוא פה, איך נקבל את המשיח. בבושה, ערומים ממצוות, או לבושים, כמו שהגויים מבינה אומר. לבושים,
מגיעים, שהמשיח יעריץ אותנו, איזה חלק יהיה לנו לעולם הבא. להיות שמחים, להיות בשמחה. המשיח פה, ניפגש בגאולה בעזרת השם בקרוב. אשריכם ישראל. כל טוב, שיהיה בהצלחה, ושבוע טוב, ובשורות טובות, וחודש אדר שמח, ויש הרבה במה לשמוח. זהו, כל הסימנים לגאולה כבר פה. ועמדתי ליד אבא שלי זכר צדיק לברכה בבית כנסת. ואצלנו בבית כנסת, אם רצו לכבד מישהו, אז היו משיבים אותו ליד אבא שלי. זה היה הכבוד בבית כנסת.
היה איזה אדם אחד, אני לא זוכר מי זה, בגלל שהייתי ילד קטן, אבל הושיב אותו ליד אבא שלי. ואז הוא סיפר סיפור לאבא שלי, ונכנס לי הסיפור הזה בראש כל השנים. הוא אמר ככה, שהוא היה אצל אדמור אחד קדוש, שקראו לו הינוקה, הינוקה מסטולין. והרב הזה, האדמור הזה, אמר לאנשים, אתם יודעים מה יהיה לפני שמשיח יבוא? שתי תרנגולים מתקוטטו, ויבוא תרנגולת שלישית, ותיתן לשניהם מכה. כך הוא אמר. אבל עם ישראל, בזכות האמונה בשם אלוקי ישראל, הם ינצלו. אז שאלו את האדמור, מה הוא מדבר? מי הם התרנגולים? על מה הכוונה? תשמעו מה אמר. אמר, שתי התרנגולים זה רוסיה ואמריקה. מי זה התרנגולת השלישית שתבוא תיתן לשניהם? הוא אמר, סין. סין, כאן הוא אמר, אתה מבין, זה סיפור שהולך אחורה בערך, משהו שמעו את זה מהאדמור, בערך 170 שנה. אז הסינים היו כמו גן ילדים מול אני יודע מה, עוצמה. אמר אז, מי הוא השלישי שייתן לתאם? סין. מי חלם שסין? הנה רואים איך שמילה של צדיק מתקרב, הנה שם המתח בין אמריקה לרוסיה, והסינים ככה יושבים בשקט, השם ירחם מה שהם מתכוננים. על כל פנים אנחנו ממש נמצאים בימות המשיח. וצריך הרבה תפילה להישאר בחיים ולראות את כל מה שציפו כל השנים. אז איך נתקיים? על ידי אמונה, כך הוא אמר. וזה שנאמין בקדוש ברוך הוא ונקיים את התורה והמצוות, זה החיסון שלנו להישאר בחיים ולראות שהקדוש ברוך הוא יגלה והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. שלום לכולם. בימים האחרונים מדברים על מלחמת רוסיה ואוקראינה. זה תופס תאוצה הדבר הזה. וכל הרשתות והמדיות מדברות על כך שצדיקים התנבאו שכאשר רוסיה תפלוש לאוקראינה, אז כבר יש להתכונן לביאת המשיח. מפורסם מאוד, יש שיחות על זה בכל מקום. ואם רוסיה תמשיך ותתקדם לכיוון טורקיה, ותעבור את מיצרי בוספורוס, אז כבר המשיח ממש בפתח. אומר הגאון מווינה, ביום שתשמעו שרוסיה מעמידה צבא גדול להילחם נגד אוקראינה, הוא לא קרא לה אוקראינה, הוא קרא לה אוקרין, משהו כזה, הוא אמר הגאון מבינה, ביום שתראו את זה, אל תורידו את הבגדים של שבת. הבנתם? ביום שתשמעו באחרית הימים שרוסיה תקום ותשים מאות אלפים של חיילים נגד אוקראינה, אל תורידו את הבגדי שבת. למה? כי בשביעי יבוא משיח. ובשביעי, כן? זה שיבוא משיח יהיה הכל בחינת שבת, אז אל תוריד את בגדי שבת, כי זה אוטוטו פורים. זה נהפוך, מוריי ורבותיי, הקדוש ברוך הוא הולך לנקות, ואני מדבר עם זה, ואני אומר לכם, אין הרבה זמן. אני לא אומר זמן כי אני לא יודע זמן, ואף אחד לא יודע זמן, אבל אני יודע שזה קרוב, וקרוב מאוד. מי שיש לו תכנונים של העולם הצעצוע הזה, תוציא את כל התכנונים שלך ותתחיל להלביש את הבגדי שבת ותתחיל לקדש את עצמך, כמו שבשבת לא מעשנים סיגריות, כמו שבשבת לא מדליקים חשמל, כמו שבשבת עושים רק דברים קדושים, כך כל יום ויום תתחיל לקדש את עצמך.
חודש הבא. תקשיבו מה אני אומר לכם. חודש הבא, עד הרבית. יתחיל העולם, אתם תראו בדיוק מה קורה. ונקווה בעזרת השם שהפסח הזה, אנחנו יוצאים מהמצרים. אנחנו יוצאים מהמצרים. אנחנו צריכים עכשיו לחזור בתשובה. עכשיו, אין לנו הרבה זמן. לתקן את מעשינו. רצון. שיהיה לנו רצון להתקרב לאבינו שבשמיים. הקדוש ברוך הוא מחכה, תדעו לכם.